טוב, בוקר טוב. אנחנו הזמנו הבוקר את דוקטור רונית דוידוביץ' מחברת DMR, שהיא מאוד מנוסה בנושא של שיתוף הציבור ותהליכי בנייה. תספר לנו קצת על איך הדבר הזה עובד ואיך הוא צריך לעבוד. רונית, בבקשה. נעים מאוד. אז שמי רונית, ואני כבר למעלה מ-30 שנה בתחום של תכנון ערים. אני בוגרת הפקולטה לארכיטקטורה בטכניון, והדוקטורט שלי הוא בתכנון פיזי-חברתי-כלכלי, בראייה משולבת, שהביא אותנו מהר מאוד לדיבור עם הציבור ולשיח חברתי סביב תהליכי תכנון, כי אם מדברים על תכנון פיזי וחברתי וכלכלי במשותף, אז אי אפשר להכין תוכנית כזאת בלי לדבר עם, עם אנשים. כך שבאמת שנים שאנחנו עוסקים בנושאים של תכנון עירוני, שיתוף הציבור הוא חלק בלתי נפרד מהתהליכים שאנחנו עוסקים בהם, ואני, מה שאני הכנתי ככה זה סקירה קצרה של קורס שלם בשיתוף הציבור, אבל בשעה, תמצית, קצרה. נדבר על שלושה דברים בגדול. הדבר הראשון הוא המציאות של היום. תראו, לפני כמה עשרות שנים יכולנו להרשות לעצמנו לתכנן, ופתאום היה צץ פה בית מול הרחוב, אף אחד לא יודע. היום במציאות של היום, אנחנו גם אם נרצה, אנחנו לא יכולים לתכנן ככה על המציאות של היום. אז המציאות של היום בראש ובראשונה קורית מאוד מהר. הכל רץ מהר. המציאות של היום לא מסתכלת בתכנון רק קדימה. כשאני למדתי תכנון, אומרים תכנון לעתיד. אז זהו שכבר לא. שהיום אנחנו מתחילים להסתכל על העבר, לומדים את הגנטיקה של המקום, את ההיסטוריה של המקום, את הקוד הערכי שלו, את הזיכרון שלו, את המורשת שלו, וממנו יוצאים לחדשנות העתידית. כי לציבור יש זיכרון, והציבור זוכר, ויש לו אילן יוחסין, והוא רוצה להראות לבן שלו איפה הוא גדל, ואם משנים כל היום את הסביבה זה בעיה, ואם מוחקים אז קשה לזכור, וכן הלאה וכן הלאה. זאת נקודה מאוד מרכזית. נקודה נוספת במציאות של היום באה ואומרת שכולם יודעים הכל, וכל הזמן. לא רק בתכנון, בהכל. אנחנו הולכים לרופא, ברגע שהוא נותן לנו את הכדור, אני ישר עם ה... למה נתת לי את הכדור הזה ולא את הכדור הזה? אבל מצד שני, תשימו לב שכולנו כל הזמן מחפשים את המומחים. כי אנחנו יודעים שהידע שכולנו יודעים הכל הוא מרפרף. המומחים הם העוגנים לאפשר לנו לרפרף. היום ובשיתוף היום אנחנו מקבלים את זה מאוד חזק, הרבה יותר חזק ממה שזה היה לפני 10, 20 ו-30 שנים. שאנשים לא ידעו. לא ידעו. פשוט לא ידעו. דבר נוסף, אולי זה אחרון, אחד לפני אחרון, לא יודעת, שמאפיין את המציאות של היום, הוא שכולנו מאוד רוצים להיות שייכים לקהילה, למשפחה, לשורשים, למשהו. השייכות היא נורא חשובה בעולם המנוכר הזה. מצד שני, אנחנו גם רוצים את הלבד ואת הזמן לעצמנו. השילוב הזה הוא גם שילוב מאוד מאוד מיוחד, מאוד מתאים ומאוד מאפיין את המציאות של היום. השילוב הזה גם צריך לקבל ביטוי בשיתוף הציבור. אלה ועוד מבהירים לנו שאם אנחנו כמתכננים, כמקבלי החלטות, כראשי רשויות, כמשרדי ממשלה, כממשל, לא נשתף את הציבור בתהליכי התכנון, הציבור ישתף אותנו. הוא כבר יכתוב לנו טוקבק, הוא כבר ימצא אותי, הוא כבר יעביר לי דרך האתר, הוא כבר יכתוב לי, הוא כבר יוציא לי, הוא כבר... אין מצב, ואנחנו חווים את זה יום, יום, שעה, שעה. זאת אומרת שבאיזשהו מקום אנחנו צריכים היום להבין שהיכולת שלנו לנהל תהליך תכנון שכולל בתוכו כחלק בלתי נפרד את שיתוף הציבור, זאת הפרופסיה, זה המקצוע. המקצוע הוא לא לשבת במשרד ולסרטט, מזמן כבר לא. המקצוע הוא לתכנן, לדבר, ליצור שיח, לשמוע, להקשיב, להגיד, לדבר, להוציא. זה כבר, המקצועיות שלנו השתנתה, דרך אגב, בעיניי בכל תחום. בכל תחום. זה כך, המקצועיות צריכה לדעת ליצור את השיח. ולנהל את השיח הזה, זה הנושא שעליו אנחנו התכנסנו היום. אז במציאות הזאת,
אין לנו בכלל, אין שאלה האם. יש שאלה כיצד ובאיזה אופן. אין, אנחנו לא מאמינים יותר בתכנון לפרופיל הממוצע. ופה אני אגיד בסוגריים, ששנים אנחנו מתכננים על פי סטטיסטיקה שמחשבנת את הפרופיל הממוצע של העיר הרצליה. מה גודל משק בית, מה גודל שנתון, מה גודל זה, לזה אנחנו מתכננים, ואין משפחה ממוצעת. דרך אגב, לא קיים כזה דבר. לא קיים כזה דבר. משפחה בגודל 3.2 עם 2.4 ילדים, ולא קיים כזה דבר הרי. אז התפיסות היום של התכנון שאומרות, רגע, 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 בואו נצא מהפרופיל הממוצע וננסה לתכנן למגוון, זאת מתודולוגיה אחרת של תכנון, שדרך אגב מחייבת את השיח עם המגוון הזה כדי להכיר אותו ולהבין מה הוא צריך ומה המאפיינים שלו, אבל עוד מה נדבר על השיח הזה, אבל יוצאים מהתכנון לפרופיל הממוצע. כשאני אומרת את זה, אז אני יכולה להגיד לכם שאנחנו עוד לא יוצאים. אנחנו עדיין מתכננים על פי הפרופיל הממוצע. השאיפה היא שבתוכו, כשאנחנו מתחיל, אני מאמין הוא לבוא ולהגיד, אוקיי, יש כלי ברור ומוגדר ואיתו עובדים, אבל בואו רגע נצא ממנו ונראה מה זה אומר לתכנן למגוון ולא לפרופיל הממוצע. הנקודה השנייה היא שאנחנו מתכננים על מנת לפתוח הזדמנויות שהן מזמינות יותר, מאפשרות הגשמה, מימוש ויצירה. תכנון טוב צריך לגרום לך ולך ולמי שבחוץ ולמי שמטייל ולילדים ולזקנים ולצעירים ולמבוגרים ולעשירים ולעניים לצאת החוצה ולראות את זה. אופה, יש לי פה הזדמנות. הזדמנות ללכת, הזדמנות לפגוש, הזדמנות לפתוח עסק, הזדמנות להיות בריא יותר, הזדמנות לצרוך תרבות, הזדמנות. הדבר הזה אומר שאנחנו חייבים דיאלוג. כי אם אני רוצה לפתוח הזדמנויות לכל אחד מהציבור שחי פה, מן הראוי שהוא ידע, שיש את ההזדמנות הזאת. והיום אין מצב שמתכננים בשושו בחדר, אלא מייצרים ראות ושקיפות בתכנון ובעיקר בביצוע. שיתוף בתכנון וגם בביצוע, לא רק בתכנון, הוא האקטיביזם החברתי שעליו אנחנו מדברים היום, בעצם. אני מאמין הנוסף שצריך להבין בתכנון, הוא שתכנון נועד לעודד זהות ואהבה למקום שבו אנחנו חיים. כי אם רוצים ליצור זיקה, אכפתיות ומעורבות, המשמעות של זה היא שאנחנו צריכים ללמוד את המקום, להכיר אותו, להיות חלק ממנו, לחוות אותו. אנחנו לא יכולים כנראה לאהוב מקום שאנחנו לא מכירים. שיתוף כחלק מתפיסה של ניהול של צמיחה מתמשכת, זה כלי ניהולי, זה לא אירוע. שיתוף זה לא אירוע. זה לא שאני מכנס את האנשים, מסבירה להם על התוכנית, הם אומרים יופי רונית, כל הכבוד, חצי הבינו, חצי לא הבינו, חצי ראו, חצי לא ראו, חצי ניקרו, חצי לא ניקרו, יופי, עשיתי וי, יש שיתוף, הולכים הביתה. זה לא שיתוף. שיתוף זה תפיסה ניהולית, עכשווית, של שקיפות, של עבודה מתמשכת ותהליך מתמשך, כחלק מתפיסה של ניהול. שיתוף, מה ואיך? אז קודם כל צריך להבין בגדול שיש שני סוגים של תוכניות הכי פשטני ופשוט. יש תוכניות על פי חוק התכנון והבנייה, תוכניות מתאר, טבעות, היתרים, רישויים, כל מה שמחייב חוק התכנון והבנייה. סטטוטוריקה, מה שנקרא. ויש תכנון שהוא לא. הוא תוכניות אב, ותוכניות פיתוח, ותוכניות פרוגרמה, ותוכניות שלד, ותוכניות מדיניות, וכל מיני תוכניות. מתאר עירונית היא למעשה לוקחת עיר ומסמנת לה כתמים ואומרת פה יהיו מגורים, פה יהיה תעסוקה, פה יהיו הכבישים הראשיים, פה יהיה הפארק העירוני וכדומה, בראייה מאוד גסה וכוללנית, אבל בראייה באמת של כל שטח העיר, איך כל העיר תראה על כל מרכיביה, יש לה כמובן נספחים של ביוב, תנועה, חשמל, מים, כל הנגזרות של מה שאנחנו מדברים בתוכנית מתארית, וכך נראית תב"ע. על פי חוק התכנון והבנייה, אני לא חייבת לשתף את הציבור בכלל, אלא יש שלב, יש לו שלבים מובנים,
אני צריכה לעשות את התהליך ולעבור על וי, יש לי צ'קינג ליסט שאני צריכה לעשות, באיזשהו שלב אני מגיעה לשלב שנקרא הפקדת התוכנית ברשויות, אני מביאה את התוכנית, מבקשת שיתחילו לאשר לי אותה, זה התחלה של שלב האישור, שלב האישור הוא תהליך, ובהפקדה, באותו שלב של הפקדה, יש 90 יום לציבור להתנגד. זאת אומרת שעל פי חוק התכנון והבנייה, שיתוף הציבור, זה התנגדויות. אבל גם בארץ, היום בבוקר הסתכלתי, יש עמוד שלם, אף אחד לא רואה את זה, כן רואה את זה. דרך אגב, רשויות מקומיות רשאיות לשכלל את זה. אני גרה בתל אביב, תל אביב החליטה הוועדה המקומית שכל תוכנית, כל טאבה וכל תהליך תכנוני שקורה בעיר, כל צמודי הדופן שנוגעים ישירות בעניין, תוספת קומה, תוספת כניסה, לא יודעת, כל, כל תוכנית כזאת, אני מקבלת הביתה עם שליח רשום, מכתב רשום, שאומר לי, שימי לב, בניין ברחוב זה וזה וזה, ביקש תוספת של שתי קומות, ואם יש לך זמן להתנגד עד תאריך זה וזה. יש כל מיני תוכניות מדיניות, אמרנו. יש תוכניות מדיניות ותוכניות אב ותוכניות אסטרטגיות וכדומה. זה מסמך שמיועד לקבל החלטות. לגייס משאבים, לקבל החלטות. דרך אגב, זה מסמכים מאוד חשובים. ולמעשה, תוכניות כאלה מאפשרות לנו שיתוף ושיח הרבה יותר רחב ופתוח. ואנחנו בונים אותו, תלוי בנו. פה זה כבר תלוי בנו. ומה שאתם רואים פה למעלה, זה סרגל שניסינו ככה לעשות כדי שיהיה לכם מין תובנה בסיסית על איך אפשר ללכת ולהתקדם ולפתח ולהעצים את השיתוף. אבל מה שיש פה, אנחנו מתחילים בידוע. יכול להיות שאנשים לא רוצים להשתתף, אבל אנחנו רוצים שכל התושבים ידעו. זו דוגמה של אפליקציות. אז יש פה דווקא יכולת היום, במציאות המהירה והמטורפת, לאפשר לנו על הדרך כל מיני כלים אחרים. מה דעתך? וכאן יש שאלות, מרמת איזה עץ היית בוחר לרחוב? אני אין לי סבלנות ואין לי זמן תשע בלילה ללכת לשמוע איזה מרצה שיתחיל לספר לי לבניין ההוא ולבית הזה ולביוב הזה ולביוב ההוא. לא מתאים לי. אבל אני רוצה לדעת ואני רוצה להשפיע. ויש לי רעיון אפילו. ויש לי גם מה להגיד. אז כן, יש היום טכנולוגיות, ואת זה אנחנו ניסינו, התחלנו לפתח עם חברה שהיא מתמחה בנושאים האלה, כי אנחנו יודעים היום שכמה שנצליח לתפוס אנשים יותר ויותר על הדרך, כך נשתף יותר טוב. כי אחרת יבואו רק או הנודניקים, או אלה שהם פוליטיקה כל הזמן בראש להם, כי אין להם מה לעשות, או לא יודעת. אם נצליח לעשות דברים על הדרך, המון אנשים ישתתפו, כי יש כן רצון להיות שייך לקהילה. היכולת ליצור אפליקציות היא מאוד מאוד חשובה, ומצד שני יש את הדרכים הקונבנציונליות. גם אם עושים תוכנית אב לנוער, בסדר? לשירותים לנוער. או תוכנית אב לשירותים לגיל הזהב. או תוכנית אב לשירותים, שירותי בריאות. לא לוקחים רק את הבריאות, ולא לוקחים רק את הנוער, ולא לוקחים רק את האוכלוסייה המבוגרת. אלא מערבבים את המגוון. אתם זוכרים את המגוון מהמציאות של היום? היכולת הזאת ליצור שיח בין מגוון קהלי יעד סביב נושא שמעניין כאילו רק קבוצה אחת, הוא אחד הכלים החזקים ביותר בשיתוף הציבור. ואנחנו לא עושים לעולם שיתוף הציבור על נוער, רק עם נוער. התכנון המשתף הוא התמחות, ולא כל אחד יודע לעשות את זה. ולכן עיר שרוצה ליצור תהליכי תכנון משתפים, צריכה לבחור באנשי מקצוע שיודעים לעשות את זה. כי לא כולם יודעים לעשות את זה. בוא נגיד שהרוב היום עדיין לא יודעים לעשות את זה. ובעצם בתפיסה מן הסוג הזה, השמיים הם הגבול. כי אנחנו יכולים ליצור תהליכי שיתוף באין סוף כלים ואין סוף דרכים, דרך אגב, אני מאוד מקפידה לעשות את זה תמיד, תמיד, על בסיס פורומים קיימים. לתת להם עוצמה, להעצים. אם יש תנועת נוער שמחפשת מה לעשות, שתיכנס. אם יש ועד שכונה, שיתחיל לעבוד, שיהיה לו אג'נדה. אם יש פורום כזה, שיהיה לו מה
להביא ערך מוסף. זאת אומרת, לנסות להעצים פורומים קיימים, אז אנחנו שואפים היום להגיע לידוע של 100%. כי אין היום סיבה שלא כל התושבים ידעו. אין היום סיבה. אם לא דרך המסך הזה, אז דרך השלט, אם לא דרך השלט, דרך הזה. אין סיבה שאנשים לא ידעו. אבל ככל שאנחנו מעמיקים בשיתוף, ברור לנו שלא כל התושבים רוצים לפעילים. ברור. יכולים, רוצים, יש להם זמן, לא משנה כרגע. אנחנו מהמחקרים בעולם יודעים שביישובים עירוניים 2% של שותפים פעילים זה המון. זה המון. זאת עיר פעילה. אז רק שנבין את הפרופורציות. אנחנו לא מצפים שכל תושבי העיר יהיו שותפים. ממש לא. אנחנו יודעים ששני אחוז זה הרבה, ושיתוף זה חלק מתרבות מקומית. יש, וזה לא אירוע, כמו שאמרתי קודם. כי אפשר לעשות אירועי שיתוף, לא בעיה. יכולה להפיק עכשיו 3 אירועי שיתוף בשנה, בכל עיר, לא בעיה. מה יעשו עם זה? איך ישתמשו בזה? באיזה צורה ימשיכו את זה? באיזה צורה יתייחסו לתשומות שיוצאות משם? כל זה הוא חלק מתפיסה ותרבות מקומית, ויכולה להיות עיר ליד עיר, ואחת היא כזאת, והשנייה היא הפוכה. שילוב והשיתוף באופן שוטף, בעבודה השוטפת, בפורומים של מקדימים את תהליכי קבלת ההחלטות, של תושבים בעלי התעניינות ולא בעלי תפקידים פורמליים, הוא אחד הסממנים של רשות משתפת. הכלי השני הוא הנראות והשקיפות. הנראות והשקיפות הם היום אפשריים טכנולוגית בקלות יתר. הרבה יותר קל לנו היום אשר לפני 20 שנה. עכשיו, כשאנחנו נכנסים ובעצם עובדים עם רשויות מקומיות בתכנון, אז יש להם את ההזדמנות, כי יש תהליך תכנון, להתחיל להטמיע חשיבה משתפת בחינוך, בתרבות, בפנאי, בספורט, בכל היחידות, לא רק בהנדסה. בהנדסה זה הכי קשה דרך אגב, כי מדובר בקרקע במשאבים הכבדים. עיקר בעיניי הפואנטה של העניין היא להצביע ולהתחיל להוכיח, וזה מה שאנחנו עושים בעצם, שזה מעצים את העירייה. ואני רוצה בכל זאת רגע של כנות, אחרי ככה 30 שנה של תכנון משתף, אז כן, אני רואה שינוי ויש היום הרבה יותר נכונות לדבר על שיתוף, ולו רק מהמקום שזה יהיה מאוד לא יראה טוב אם מישהו יגיד אני נגד שיתוף הציבור. אין הרבה פריצות דרך בשיתוף הציבור. בואו, לא נופלים שם דברים דרמטיים שיוצרים מהפכה. אני תמיד אומרת, מספיק דבר אחד שנאמר שם שלא חשבנו עליו, וואו, זה המון, זה המון, זה כבר היה שווה את זה. אבל עצם השיח ועצם המהלך ועצם התהליך, ברור לנו שזה עושה את כל ההבדל בין תוכנית טובה לתוכנית לא טובה. כי התוכנית לא צריכה להיות טובה לי, היא צריכה להיות טובה לציבור. התוכנית צריכה להכניס אנרגיה של שינוי בקהילה, שהקהילה תרצה להיות שותפה ולהבין, העיר שלנו מתפתחת, העיר שלנו תהיה טובה יותר. אי אפשר לתכנן בלי שיתוף ציבור. וסימן הקריאה הגדול הזה הוא סימן קריאה שבעצם בא ואומר שזה מאוד מאוד חשוב לדעת לתרגם את האמירות של הציבור לשפה התכנונית, כדי שזה ייכנס לתוך התכנון כאינפוט לתכנון. אבל התהליך עצמו, השיח עצמו, המפגשים עצמם, האירוע ואחר כך דפוס הניהול המשתף, הם בעצם לב העניין, ומבחינתנו היום זאת הפואנטה של התכנון, כי אחרת התוכנית נשארת תוכנית של 2.5 אנשים, והיא לא מצליחה להמריא. אני רוצה להודות לכם על ההקשבה.